זו הסיבה שאנו מנסים בימים אלה במידה לא מבוטלת של הצלחה להשיג שלום. יהיו גם עוברים שונים, אנשים מדור Rabin, where Rabin was murdered. That's the place to call for Bibi Netanyahu. Go behind Rabin Way. Peace, security for Israel and Palestine. Hello, sir. I'm going to talk to you. I'm going to talk to you today. I'm going to talk to you. כאן בכיכר רבין עמדנו לפני חי חודשים ושרנו את שיר השלום יצחק שר אנחנו שרנו איתו הארץ שרה העולם כולו שר שלום ערב הבחירות בביבי נתניהו ונתן לעם הבטחות חסרות שחר הבטחות חסרות כיסוי הוא הבטיח שלום בטוח הוא הבטיח ביטחון לפני שלום הוא הבטיח שלום איתי לא מהיר הוא הבטיח שכל העולם יתאים את עצמו לביבי חלפו 10 חודשים השלום נראה תשוש הביטחון לא הגיע